בואו נראה את תמונת היום שלנו. יש לנו יום זעם חרדי, יש לנו הפגנות חרדים. בואו נראה מי הכי קרוב לחרדים, אין לנו פה, אבל יש לנו הכי קרוב למפגין כרוני, וזה איתמר בן גביר. מה דעתך על החיכוך הזה בין המשטרה לחרדים? שוב על סוגיית גיוס, אי גיוס, כאלה שלא התייצבו ב... זה נראה שכולם עושים חיים, לא? אני, ההפגנות האלה תפסו אותי בדרך, ובאמת התעקפתי בגלל אחת ההפגנות האלה. ואני חייב להגיד, כמי שבעד חופש ההפגנה, שלא קרה שום דבר. אני שמעתי ברדיו את אחת הכתבות שמדברת ואומרת שסכנה לחיים, ולא עוברים אמבולנסים, ולא עוברים ככה ואחרת. ואני רק זוכר שלפני כמה שבועות, בהפגנת הנכים, אף אחד לא דיבר על סיכון חיי האדם. אם מותר לחסום כבישים לנכים, מותר גם לחרדים לחסום כבישים. אז אוקיי, אז בוא, שימון, בוא כולנו נחסום כבישים. נכון. כל מי שיש לו איזה מועקה, איזה תלונה, אני, בוא נגיד ככה, זכות ההפגנה שכמובן אני מאוד מכבדת אותה, רק שאני לא, אבל זה אומר שכל, זה לא צריך להיות הדבר ראשון שבן אדם עושה, ואז ישר ללכת על הדבר הרציני של... תשמעי, יצא לי קצת לארגן הפגנות, ויצא לי גם לחסום כבישים, אני מאמין שגם להתאמר, כן, בתקופת הגירוש מגוש קטיף, חסימת כביש הייתה הפגנה מיוחדת, שהיינו עושים אותה פעם ב... אחרי שאנחנו הולכים לבית ראש הממשלה וחברי כנסת וכו' וכו'. אנחנו נמצאים היום במצב של אנרכיה, של הפרטת החוק בישראל. אף אחד לא צריך לחסום פה כבישים במדינת ישראל. בעיניי זה לא חלק מהזכות החוקית להפגין ולמחות, כלומר מותר להם. אבל המשטרה צריכה לבוא לקחת את כל האנשים האלה, גם את הנכים, גם את החרדים וגם את המתנחלים, ונגיד להם, חברים, בואו בבקשה תזוזו הצידה, תמחו פה ולא פה, זה נעשה מגפה. המשטרה בגלל בעיניי יחסי ציבור שהיא רוצה לדאוג לעצמה, אז אתה יודעת מה קורה? קודם כל חסמים את הכביש שעתיים שלוש, שום שוטר לא מגיע, לא, על, לא, על זה לא יעלה על הדעת. שמעון, הרי ההבדלים... לא. שמעון, הרי ההבדלים... זה גם החרדים וגם ה... לא, הרי ההבדלים באיך שהמשטרה נוהגת בהפגנות הנכים, נהגה ונוהגת בהפגנות הנכים, אל מול הפגנות החרדים, נכון, רק במוקד אחד, היום, למעלה מ-100 עצורים. נכון, כן. למכות ואלימות. והרבה... לא, לא צריך לתת, נכים בכל אופן זה שונה, לא צריך לתת להם מכות. ומה, חרדים? למה? לא, לא צריך לתת לאף אחד. חבר'ה, אני אותה מהכביש. הני, זה לא נראה לך שא' באמת אנשים נורא, אני חוסם כביש משמע, אני צודק, ושהמשטרה, יש בוא נגיד שמפגינים שהיא אוהבת יותר ופחות? יש מרי אזרחי. המרי האזרחי הזה נופל גם לתוך הכבישים. זה מה שיש. יש אנשים שכועסים שחוסמים להם כבישים. אני יושב בהפגנה של נכים. מרי אזרחי? רגע, אנחנו... עוד שנייה, אני... אנחנו במרד. תנו לו, תנו לו. הם במרד. תסתכלו מה כתוב שם. מלחמת דת, הם במרד. יש פה, מדינת ישראל החליטה לא לעשות משהו, והיום מדינת ישראל מנסה ליישר את הקו, קוראים לזה סטטוס קוו. היום מדינת ישראל, אחרי שנים של ויתורים, רוצים לעשות משהו, הם מבחינתם... אני לא מנסים לגייס אותם, זה לא חד שמנסים לגייס אותם. שיבוא לשכת הגיוס יקבל פטור, אין שום גיוס. מה שמנסים לעשות זה לשנות מבחינתם את ההסכם סטטוס קוו, ומבחינתם זה לגיטימי. אתה מנסה להבין אותם, אין לי בעיה עם זה, כן, אני לא מנסה להבין אותם. אנחנו מדינת חוק, אנחנו מדינת חוק, מדינת ונכון, חוק אנחנו דמוקרטיה, חוק יש גם אפשר לפרוע חוק כחלק ממרי אזרחי. לא בהכרח חייבים להסכים עם הדרך שבה את מפרשת את החוק. אנחנו מדינה דמוקרטית, וכל אחד שרוצה לצעוק לשמיים שאכלו לו, לקחו לו, שתו לו, רוצים לגייס אותו או לא נותנים לו, יוצא וחוסם כביש. איפה הזכויות שלי בדמוקרטיה הזו? איפה השכנים של מנדלבליט שלמעלה כמעט 50 שבועות מופרעים בחייהם. זה חלק מלפעמים בדמוקרטיה, אני מבין. בת שירות רצתה לעלות לרכבת והיא ביקשה מהמפגינים שיזוזו ותקפו אותה והרימו אגרופים לעברה. אני, איפה היית בתקופת ההתנתקות? איפה? למה אף אחד אחר יש לך לדבר את זה? אני, בשורה התחתונה, זה היה לגיטימי אזרחי, זה היה לגיטימי. רגע, דרך אגב, שנייה. אנחנו מדינת חוק. שנייה, בואי אני אזכיר לך, בתקופת ההתנתקות, זה היה שמאל, מרץ. זהבה גלאון זה זאת שעשתה את ההתנתקות. מה זה קשור? נו, מה זה קשור? אני אגב כולם עצורים, אף אחד לא דיבר, אף אחד לא צעק, כולם שם פה את הפסטיבל. רגע, שנייה, רגע, איתמר, רגע. מותר לעצור, מותר לעלות לצדקה, לא מרביצים. לא עושים לבנות שירות מה שם, מותר לעצור כבישים, נקודה. כן, איתם אמר, רגע, כשנותנים לך לעבור חוק ולעצום כביש, אתה גם תקל בת שירות. ענבל והני,
דהני, כן. אני רוצה לא, לפנות כן, לאיתמר לא. בן גביר. בין השניים האלה, אז מה צריך? שכל אחד יוכל להפגין כאוות לא, נפשו? אני יודעת שאתה אוהב את זה. אני קודם כל רוצה שיהיה ברור. אני נגד האג'נדה שלהם, ואני בז למי שקורא נאצים לשוטרים וכן הלאה וכן הלאה. אבל אני חושב שמה אתם רוצים מהחרדים? הם למדו מהשמאלנים בפתח תקווה, הם למדו מהערבים בגליל, הם למדו מהערבים ב... ואם שוב עוד פעם... מתנחלים בהתפנות. נכון, מתנחלים בגירוש גוש קטיף, אבל מתנחלים בגירוש גוש קטיף, למדו מהשמאלנים. איפה הבעיה שלי? של אין דין אחד לכולם. כשזה מתנחלים וכשזה חרדים, מכות, מעצרים, וכשזה שמאלנים, נכים, דפני ליף, זה דמוקרטיה. כמה שרע לי להגיד את זה, אני מסכים איתמר. רע לי, פיזית, רע לי, אבל אני מסכים לו. לא, המשטרה לא יכולה להרביץ. הסכמת, הגענו ל...